הפרויקט הכחול קיים כ-5 שנים, מתאמנים בו למעלה מ-160 ילדים, ב-6 קבוצות גיל שונות, מגילאי גן עד כיתות ו' כולל. את כל הילדים האלה מדריכים אנשי צוות ואנשי מנהלה שנותנים את התמיכה מסביב. כל השותפים למלאכה זה צוות האימון אופר רון, יוסי קרבני, צחי אסטרוגנו, אמנון פז, עמרי שוורץ וסהרון. את התמיכה אנחנו מקבלים ממנכ"ל רשת המתנסים מר איציק אדרי, ומרכז הספורט סניר שוהם, שעושה עבודה ללא לאות. ואת התנאים במתקן אנחנו מקבלים מנהל האצטדיון מר יוסי גבאי. מבחינה מקצועית אנחנו שמים דגש על לימוד ושיפור הטכניקה, דברים כמו עצירה, בעיטה, מסירה, נותנים להם בסיס רחב לקואורדינציה, שזה דבר שמאוד מפתח את הילד. השאיפה שלנו שבסופו של דבר כל הילדים יקלטו בקבוצות המועדון, יצליחו וינסקו כמה שיותר גבוה, כל אחד בהתאם ליכולת שלו, ואנחנו נהיה הכי מאושרים שבעולם שאנחנו היינו הצד הראשון בתחילת הקריירה של אותו ילד צעיר. הילדים מקבלים בבית הספר לכדורגל ערכים כמו משמעת, סובלנות, כבוד הדדי לחבר. צוות דואג לתת להם את שמחת החיים, את ההנאה מהמשחק, להביא לידי ביטוי את היכולות שלהם לנסות, להעיז, לא לפחד להיכשל. השנה הפרויקט הכחול לקח חלק בשני מיזמים חדשים. האחד הוא פרחי ספורט מטעם משרד התרבות והספורט. הקבוצה הבוגרת שלנו השתתפה, יצאה לטורנירים בכל מיני מקומות בארץ, וגם השתתפה בהרצאת ההשערה על ערכים בספורט. והפרויקט השני זה הורים וילדים נהנים, שבו הצוות הפעיל את ההורים ואת הילדים בכל מיני פעילויות של משחקי כיף, הנאה, משחקים של פעם. בצוות לכדורגל אנחנו גם חוגגים חגים יחד, ימי הולדת חוגגים יחד, ובסך הכל הכללי זו משפחה אחת גדולה ושמחה.